נפתור שאלה עכשיו במרוכבים, שאלון 582, זה מועד קיץ, מועד קיץ 2014, מועד ב', שאלה 3. שאלה קצרה, מבחינת ניסוח, סעיפים א' ב', 3 שורות, היא לא קשה בכלל, היא טכנית, אבל צריך לראות את זה, בסדר, היא טכנית, ואנחנו נרוץ עם טכניקה כל הדרך. וכתוב, פתור את המשוואה הזו, 2z ועוד 1, חלקי z מינוס 1 ברביעית, שווה 1, z הוא מספר מרוכב, צריך לפתור את זה. אז אנחנו אמרנו שברגע שאנחנו רואים חזקה גדולה מ-2, אנחנו צריכים שתהיה לנו הצגה טריגונומטרית כדי לפתור, כדי להשתמש בנוסחה הזו. אז אנחנו צריכים לעשות הצגה טריגונומטרית, אם כי זה בעיה להתחיל לפרק את ה-Z הזה ומאיפה אני אגיע להצגה טריגונומטרית. אז בואו נעשה דבר כזה. בואו ניקח את הביטוי הזה שבתוך סוגריים, W, נקרא לו... לביטוי הזה נקרא לו W, 2Z ועוד 1, Z מינוס 1. כמו שבמשוואות דו ריבועיות, נכון, אנחנו קוראים ל-X בריבוע T. לוקחים T בריבוע, X בריבוע קוראים לו T, כמו משתנה עזר. נתייחס לזה ככה. W, אתה המספר הזה, זה זה. אז בעצם מה שכתוב לנו פה, זה W ברביעית שווה 1. מה זה 1? אנחנו צריכים שיהיה פה גם הצגה טריגונומטרית, כדי שנפעיל את זה, את הנוסחה הזו. אחד, תזכרו, אחד זה פה, הנה מעגל עם שור גאוס, אחד זה פה, האורך של הרדיוס הוא אחד, והוא מה הזווית שהוא פותח עם הכיוון החיובי של ציר X? 0. ולכן זה אחד, כי זה 0. אז הכל מוכן להשתמש בנוסחה הזו. אז ברגע שאומרים לנו W ברביעית, אנחנו צריכים להוציא שורש מהרדיוס, שורש מסדר N, כלומר לעשות שורש רביעי של 1, שזה בעצם 1. ופה את הזווית, תטא, 0 ועוד 360K, מחלקים ב-N, אז פה מחלקים ב-4. וזה בעצם W שווה, 1 כפול, לא צריך את ה-1, סיס 360K יחלק ל-4 זה 90K. ועכשיו אנחנו נקבל 4 פתרונות. כרגע אנחנו על W. אנחנו על W. אז W שווה K שווה 0, נקבל סיס 0. שזהו, אני רוצה לעשות במקביל גם את הפתרון האלגברי וגם את הטריגונומטרי. מה זה סיס 0? הרגע ראינו שזה 1, נכון? הרדיוס פה 1 והזווית שנפתחת כלפי ציר X היא 0. זה פתרון אחד. פתרון שני יהיה K שווה 1, אז 90 כפול K, אז זה סיס 90. כמה זה? I. למה? הנה 90, הרדיוס 1, I, הנה פותחים 90, זה פה. פה זה 1 לא לשכוח, פה זה 0 I, פה זה מינוס 1 0, ופה זה 0 מינוס I. אז 90 זה I. הלאה, נמשיך. אנחנו אמורים לקבל 4 פתרונות, אז K שווה 2, נקבל 180. באמת 180 זה פה. אז זה סיס 180, שזה בעצם מינוס 1. הנה, זווית נפתחת, 180 זה מינוס 1. ואחרון זה K שווה 3, נכון? K שווה 0, 1, 2, 3. 90 כפול 3 זה סיס שווה 270. מה זה 270? זו הזווית 270, עד לפה זה בעצם מינוס I. אז הנה הפתרונות שלנו, גם בטריגונומטרית וגם אלגברית. אבל שימו לב שזה W, לא לטעות. דרך אגב, אם מישהו ממשיך, אנחנו נקבל 4 פתרונות. ותלמיד אומר, אם לא שמתי לב והמשכתי, אתה תחזור לפה. בואו נראה. 4, 90 כפול 4 זה סיס 360. מה אמרנו? כל פעם שמגיעים ל-360, אפשר להוריד 360, 330, 60 פחות 360 זה סיס 0. חזרנו לפה, לפתרון הראשון. אז אנחנו נחזור, זאת אומרת, אין לנו מה לפחד שנחרוג. אוקיי. ולא לשכוח, זה W, אז אנחנו זוכרים כאילו משתנה עזר. אז עכשיו, מה שאנחנו צריכים לעשות, W שווה ל-1, או לסיס 0, אנחנו ניקח את הפתרון האלגברי, כי זה יוצג לנו פה באלגברי ונמצא את Z, ופעם נשווה ל-I, ופעם נשווה ל-1, ופעם נשווה ל-I ונפתור. הוא שאמרתי
שזאת תהיה עבודה ארוכה, אבל היא טכנית לגמרי. אז ניקח את המספר הזה, W שווה 1. אז זה שני Z ועוד 1 חלקי Z מינוס 1 שווה 1. כפל בהצלבה אם אתם רוצים, זה שני Z כפול זה. שני Z ועוד 1 שווה Z כפול זה Z מינוס 1. Z יעבור לצד השני, זה שני Z פחות Z זה Z. מינוס 1 עובר במינוס, מינוס 1 מינוס 1 מינוס 2. אז Z שווה מינוס 2 זה פתרון 1. בואו נעשה פתרון שני, אני בא לי לעשות עם המינוס 1 אחר כך. את השני נשאיר להמשך. אז זה טיפלנו, בואו נעשה עם המינוס 1 איזה. שני Z ועוד 1 חלקי Z מינוס 1 שווה למינוס 1. שוב, כפל בהצלבה, זה שני Z כפול 1, שני Z ועוד 1 כפול 1, וזה מינוס 1 כפול כל אחד מאלה. מינוס 1 כפול Z, מינוס Z, מינוס 1 מינוס 1 זה פלוס 1. נעביר לצד השני, זה 3Z, 1 ו1 מתפתלים, שווה 0, אז Z שווה 0. זה לא כל כך מספר שאנחנו מתעסקים איתו, אבל זה הפתרון, בסדר? זה הפתרון. ועכשיו מתעסק עם הפתרונות של I. Z, שני Z ועוד 1, חלקי Z מינוס 1, שווה I. כפל בהצלבה, שני Z ועוד 1 שווה I כפול Z, I כפול מינוס 1 מינוס I. איך מבודדים משהו משתנה, למשל Z, מרכזים קודם כל את כולם, את כל ה-Z'ים יחד עם המקדמים שלהם, ואת כל השאר לצד השני. Z תעבור לצד השני, זה שני Z, מינוס IZ, שווה מינוס I, שזה Z, פחות 1, שזה Z עבר לצד שני. נוציא Z גורם שותף ונקבל 2 מינוס I שווה מינוס 1 מינוס I או מינוס I מינוס 1 ככה רשמנו ועכשיו נחלק ב-2 מינוס I כדי להגיע ל-Z ונקבל ש-Z שווה מינוס I מינוס 1 חלקי 2 מינוס I בגדול זה כאילו זה פתרון, בסדר? זה פתרון, אבל אנחנו לא נוהגים להשאיר פתרונות בצורה הזו. ואל תיקחו את המחשבון ותבדקו כמה זה. זה גם לא כזה סיפור למצוא את זה. איך אנחנו עושים כשיש לנו מספר מרוכב, חלקי מספר מרוכב, נכפול בצמוד. נכפול מונה ומכנה באותו בצמוד של המכנה. הצמוד זה 2 פלוס I. אז היא גם יהיה 2 פלוס I. שווה. מכנה זה קהל, זה A מינוס B, A פלוס B. משתמשים בנוסחה, נוסחת כפל מקוצר, נוסחה לפרש ריבועים. A מינוס B, A פלוס B, זה שווה ל-A בריבוע מינוס B בריבוע. אז זה 2 בריבוע, שזה 4, מינוס, מינוס זה בנוסחה. ו-I בריבוע, מינוס I בריבוע. I בריבוע מה זה? זה מינוס 1, זה מינוס 1. אז זה בעצם פלוס, אז בעצם קיבלנו פה 5. וזו הייתה המטרה שיהיה פה מספר ממשי במכנה. ועכשיו, פה בזהירות, מינוס I כפול 2, מינוס 2 I. מינוס I כפול I, זה מינוס I בריבוע. מינוס מינוס 1, זה פלוס 1. מינוס 1 כפול 2, מינוס 2. מינוס 1 כפול I, זה מינוס I. שווה. מינוס 2 I, מינוס I, מינוס 3 I. 1 ומינוס 2 זה מינוס 1. וכל אחד בחלקי 5, אז אפשר לחלק. זה בעצם מינוס 3 חלקי 5 I, מינוס 1 חלקי 5. זה מינוס, אני ארשום את זה פה. אני כבר רושם את זה לפי הסדר, קודם הממשי ואחר כך המדומה. אז מינוס חמישית, אני ארשום מינוס 0.2, פחות 3 חמישיות זה 0.6 I. טוב, זה ועכשיו לפתרון האחרון. בואו נרוץ איתו, זה יהיה עכשיו עם שווה מינוס I. אותו רעיון, רק שווה מינוס I. נשאיר את זה, וסיימנו איתך וגם איתך. מינוס I, זה הפתרון הזה, האחרון. כפל בהצלבה, אז שני Z ועוד 1 כפול 1, וזה מינוס I כפול Z. מינוס I כפול מינוס 1 פלוס I. שוב.
מרכזים את כל הזדים באגף אחד, פלוס, זה עובר בפלוס, I, Z, שווה 1 או מינוס 1 פלוס I. זה עבר לצד השני. מוצאים Z גורם שותף, 2 ועוד I, שווה מינוס 1 ועוד I, נחלק בסוגריים האלה, וקיבלנו ש-Z שווה מינוס 1 ועוד I, 2 ועוד I. שוב, כופלים מונה ומכנה בצמוד של המכנה. זה 2 מינוס I. 2 מינוס I. מכנה 2 כפול 2, 4. כאילו, זה כבר, כמו שאמרנו, 2 בריבוע, A בריבוע מינוס B בריבוע. 2 בריבוע זה 4. מינוס זה בנוסחה I בריבוע. I בריבוע זה מינוס 1. עוד פעם, מינוס 1. חלקי. אז זה יוצא פלוס 5. 4 פלוס 1 זה פלוס 5. זה המכנה, ועכשיו מונה, מינוס 1 כפול 2, מינוס 1 כפול מינוס I זה פלוס I, I כפול 2 ועוד שני I, I כפול מינוס I זה מינוס I בריבוע, מינוס מינוס 1, פלוס 1. שווה, בואו נחבר, פה יש 5, I עם I זה 3 I, ו-1 ומינוס 2 זה מינוס 1. אז זה יוצא, אני מפריד ביניהם, כל אחד שיקח את ה-5 ויצא, מינוס 1 חלקי 5 ועוד 3 חלקי 5 I. אז הפתרון האחרון זה מינוס 5, נרשום מינוס 0.2 פלוס 0.6 I. אלה הפתרונות, זה מה שביקשו, ראיתם? ברגע שהבנו שצריך לעשות משתנה עזר כזה, את ה-W, ואז קודם W אחר כך את זה, אז הכל נפתר בקלות. עכשיו סעיף הבא הוא קצת איזה כזה מוזר, אבל הוא מאוד פשוט, כאילו. ב', האם שלושה מהפתרונות שמצאת, מצאנו ארבעה, אבל האם שלושה מהפתרונות שמצאת, נמצאים על המקום הגיאומטרי, אנחנו תמיד שומעים מקום גיאומטרי, נכנסים לדריכות, נכון? של המספרים המרוכבים W השונים מ-0, ומקיימים ארג W, ארג זה ארגומנט. ארג W קטן מ-253 מעלות וגדול מ-107 מעלות. עוד פעם, האם הפתרונות שמצאת, האם שלושה מהם נמצאים במקום הגיאומטרי של כל המספרים המרוכבים שנמצאים, שהארגומנט שלהם הוא בין 107-253. אני תכף פחות או יותר אצייר את זה. אז בעצם שואלים אותנו, האם שלושה מהפתרונות שלך, הארגומנט שלהם, נמצא בין 107-253, נמצא את זה. אז זו בעצם, כאילו לא חובה להבין את זה, את מה שאני מראה עכשיו. המקום הגיאומטרי זה כל המספרים המרוכבים, לא משנה מה הרדיוס שלהם. שהזווית שהם פותחים היא בין 107, הנה זה 107 בערך, לבין 253. 253 וזה 107. אלה כל המספרים המרוכבים שנמצאים פה, זה המקום הגיאומטרי. שואלים אותנו האם שלושה מפה נמצאים במקום הגיאומטרי הזה. אז בסך הכל, הרדיוס לא משחק פה תפקיד, בסך הכל לבדוק את הארגומנט, הזווית של כל אחד, ולראות אם הוא בין זה לבין זה. אם כן, אומרים כן, אם לא, השלושה לא נמצאים שם, אז לא. עכשיו אמרו לנו, מכל המספרים המרוכבים, W השונים מ-0. W השונים מ-0, אז אתה לא מעניין. לכן, אנחנו צריכים לוודא אם שלושת הפתרונות האלה נמצאים בקטע הזה, כלומר שהארגומנט שלהם הוא בין הזוויות. אז בואו נמצא את הארגומנט של כל אחד, נעשה את זה לאט, בלי להיבהל. זהו, בואו נראה. הראשון זה Z מינוס 2. איפה זה מינוס 2? זה מישור גאוס? מינוס 2 זה פה. מה מעניין אותנו? לא הרדיוס, הזווית שהוא פותח. זה 180 מעלות. 180 מעלות כלול? כן, פה, הוא נמצא פה. אתה נמצא במקום הגיאומטרי, אז זה כן. מה לגבי אלה? בוא ניקח את זה. איפה אתה נמצא? ה-X הוא מינוס 0.2, כאילו הממשי זה מינוס 0.2, והמדומה זה 0.6. וזה המספר, הנה פה. הזווית שאנחנו מחפשים, הארגומנט שלו זה זו. אבל אנחנו נעשה דבר כזה, נמצא את זה, ואז נעשה 180 פחות זו. איך מוצאים את זו? לפי טנגנס.
זה 0.6 לפי ה-Y, וזה 0.2. אני לא מתעלם, אני מתעלם מהסימן, כן? כי אני רוצה את הזווית. אז אני מסתכל על זה כאורך 0.2, וזה אורך 0.3, ממש טריגונומטריה. אז אני עושה טנגנס, בוא נרשום, יאללה, עד הסוף נרשום. טנגנס אלפא, זו הזווית, שווה ניצב מול 0.6 חלקי ניצב ליד. אז ועכשיו אני עושה שיפט טנגנס, חלקי 0.2, שזה 3. 71, אלפא שווה 71, 56, אבל תיזהרו. הזווית שמצאתי היא זו, הזווית של המספר היא זו, הארגומנט שלו זה זה, 180 פחות. זה יוצא 108.4, 108.4 זה פה, זה בתחום, זה יותר גדול 107. אז אתה בסדר, אתה גם במקום הגיאומטרי, נשאר לנו את האחרון, אם הוא כן, אז אנחנו עונים כן, שלושתם נמצאים, אם הוא לא, אז לא. זה פשוט אותה עבודה כמו קודם, אין פה משהו מיוחד. איפה המספר? ה-X הוא 0.2, לא, ה-X, כאילו החלק הממשי והמדומה 0.6 מינוס, זה המספר. אנחנו רוצים את הזווית, זה הארגומנט שלו, אתם רואים? זה. אז אני אמצא את הזווית הזו, ואז אני אעשה 180 ועוד הזווית הזו. וגם פה כמו קודם, ניצב 0.6 וניצב שני 0.2, זה 0.2, 0.2. נמצא את הזווית הזו, נקרא לה אלפא, טנגנס אלפא שווה 0.6 חלקי 0.2, נכון? זה 0.6, 0.2, כן. אז זה כמו קודם, שיפט טנגנס. זה יוצא אלפא שווה 71.56, אבל הפעם מוסיפים אותה ל-180, 180 ועוד זה. אז הארגומנט של זה, זה 251.56, בדיוק ממש מתחת, משמאל. 251 יותר קטן מ-256, כמובן יותר גדול מ-107. אז כן, שלושת המספרים האלה שמצאנו, שלושת הפתרונות, נמצאים על המקום הגיאומטרי. התשובה שלנו כן. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.